אני ראיתי איך את מסתכלת עליו. מה, את כאילו... בקטע שלו? כאילו, אולי קצת. אז אתה נראה את דפוך לראות את תאונת הדרכים הזאת מהצד ולא לעשות כלום. מה קשור לתאונת הדרכים? כמה קרה זה שאת רואה מה שעומד לקרות? ואת מתלבטת אם לעצור את זה או פשוט להמשיך להסתכל מהצד? לא. כאילו, לא יודעת, אולי. אבל מה זה קשור לשאלה ששאלת? עזבי, אם את לא מבינה, אז... שכחי מזה. לא, לא, תסביר. נו, נו, טעות שלי, קצת אידיוט. בואי נדבר על משהו אחר. לא טעית. אז את בעניין. ידעתי. טוב, אל תתלהב מעצמך. ברור שאני אתלהב. תתלהב אחר כך. קודם תגיד לי מה קשור תאונת דרכים לפני שהוא חוזר. רק לא מבינה, אם לא הייתי... שואל אם את בעניין, ושואל אותו אם הוא בעניין, אז פשוט לא הייתם לעולם... בסדר, מאיפה אתה יודע שהוא רוצה? כאילו, אם הוא רוצה. הוא רוצה? מה נראה לך? שלא. שהוא אמר לי שלא. אמר שהוא לא בעניין, אין מצב. תתפלא, דווקא יש מצב. טוב, לא משנה, בוא באמת נדבר על דברים אחרים. לא, מה, נראה לך שגרת אותי השיחת בנות הזאת, עכשיו את חותכת ממנה, נו. תגיד, תודה שאני לא מתחילה לבכות לך פה, למרוח לך לק. אשכרה, זה מה שאתה עושה? נראה לך? נו, אל תיתן לה להעביר נושא. לא יודע, פשוט נראה ככה מהצד. מה אתה עושה? תגיד לה שאני בעניין. אתה בעניין? מה את עושה כאן? מה אתה עושה כאן? לא עניינך. שאתה נשמע. מה אמר לך? זה לא יקרה. הוא אמר לי שהוא ממש שמח שאנחנו ידידים. מה אתה צוחק? לא, לא, בסדר, אני נרגע, שנייה. טוב, ביי. לא, לא, נו, אני לא צוחק בגללך. אני צוחק בגללו. פשוט כזה מסכן, אני מרחם עליו שהוא לא יודע להגיד את מה שבאמת הוא רוצה להגיד. טוב, אל תגזים. למה אתה מתכוון? לא, אני לא יכולה להגיד לך, הוא חבר שלי, אז כאילו אם הוא רוצה, הוא יגיד לך. תגיד, אתה רוצה למות? כי אם כן, אתה ממש בדרך הנכונה. תגיד לי כבר מה הוא אמר. עזבי, אני... פשוט תביני בין השורות. איזה שורות? מה שורות? מה יש לך? תגיד לי בעניין או לא. מה את עושה, מטומטמת? אני הולכת ותגיד לה בעצמך במקום לשלוח שליחים כמו זה אפס. תגידי לי את זה כבר, נו. אתה יודע שזה לא חוקי לצלם אנשים בסתר. את בוכה? אני לא בוכה. אני רואה שאת בוכה. זה מאושר, אני שמחה בשבילך. מה קרה? לך כבר ותגיד לה, עזוב אותי. נו, תגידי לי מה קרה. נדף ורק אותי. ועוד בוואטסאפ אתה קולט? לפחות תהיה מספיק גבר כדי להגיד את זה בפנים. בואי, ניסה לראות את הפנים שלך ואת לא הגעת. יופי, ככה אתה עוזר לי? לא, אני... תתכוון שכל הקטע עם הפלאפון היה פחות נכון. אבל זה שהוא עזב אותך, זה אומר שהוא פשוט טיפש, שלא מבין שאת הדבר הכי טוב שקרה לו אי פעם. סתם אומר את זה כדי שאני אפסיק לבכות ותוכל ללכת לנטע. כן. סתם, נו. אני אומר את זה הכי באמת שיש. את מושלמת ומדהימה. והלוואי והיה לי חצי מהיופי שלך. סתם אומר שאני שטחית וריקה מבפנים? כן. תודה. לפעמים אתה אח טוב. עכשיו צועקים אחד על השנייה לפחות חצי שנה. עדיף מכות. אולי אתה נשבור לך את היד ולא תוכלי לרקוד. אני לא רוקדת, אני שואל. אתה מוכן לרדת כבר ולא לנצל את הבכי שלי כדי לא להגיד למה אתה מרגיש? אני מפריעה. מה פתאום? אני פשוט כבר אלך לשתות בבית. סליחה, פשוט תמוז פתאום מגיע. לא, סתם, אני צוחקת, אני צוחקת. פשוט אמא שלי כבר התקשרה אליי ואני צריכה לשמור על אח שלי. נדבר? כן, ביי. ושנינו כמעט הייתה זוגיות. סתמי.